תן איזה מסר לאומה משהו. אנחנו פה נותנים בראש, חזקים, אוהבים מאוד את התרומות, את האחדות שנהייתה במדינה, ורוצים לחזור הביתה. דש למשפחה, לברי, לגלי, לילדים, אוהב אתכם, שומר עליכם מכאן. מה נשמע? מתי ערבית? בשעה 5, תבוא. אור קטן בכסלב באמצע עזה. לא? לכבוד עזה, אור קטן. חבר'ה, כל הכבוד. תמצאו דש לחבר'ה. אני מוסר דש לאשתי, עכשיו אני מסתבך, כי ההורים שלי לא בדיוק יודעים איפה אני. מה הם חושבים? איפה אתה? בעורף, באיזה מקום בלי קליטה. מי מהקפלניסטים? גם אנשים מקפלן הגיעו לפה, אה? וואלה. עם אחד, תאחדו. אתם מרגישים ביחד, כולם? יש דיבור פוליטי בכלל? אין טיפה דיבור פוליטי. כולנו אחים. שעזה היא גם ארץ ישראל. והיא צועקת לנו כל הזמן, מאז שניתקנו אותה, היא צועקת לנו, חבר'ה, שכחתם אותי, אני גם פה. מה יורים פה כל הזמן? מה הקטע של היריות? אני לא מבין, למה יורים? חבר'ה, מה קורה? מה העניינים? מה נשמע? מצוין. רוצה למסור משהו? היי להורים, אני אוהב את כולכם, גם את החברים. יש כוח לכל עם ישראל. איך העבודה? וואלה, נחמד פה. נחמד. מה, להיות בחוף של עזה? חבל של פעם בחיים. תקשיבי, אני רוצה להגיד לך משהו. אני... מה זה מתרשם מהקטע של הלוגיסטיקה פה? נסעתי בדרך בטנק הזה, השם ישמור ויציל, אבל בדרך הצלחתי לראות את כל המסעיות, מחליות, תחמושת, מים. בואי נע, שפו, אני מצדיע לכם. תודה רבה. ואנחנו לא נשען ולא ננוח עד שכל התושבים בבית יוכלו להיות רגועים. איפה הוא הבחורצ'יק? איפה הוא? בואי נע, הקצין. מה אתה אומר? אם אתה צריך להגיד משהו לאומה, מה אתה אומר? אני אומר שאנחנו צריכים עורף חזק בשביל להמשיך קדימה פה בחזית. ואנחנו פה חזקים מאי פעם, ועם ישראל ניצח, ינצח ותמיד ניצח. תודה רבה. תודה רבה לך. מה את עושה פה? פרמדיקית, בכוח פינוי. איך את מרגישה בתוך עזה? בסדר, כרגע מתעסקים בלהציל חיים, בלעזור למדינה שלנו, אחר כך נחשוב על השאר. פה הרבה? שעברת במקרה. לא, אנחנו כאן כבר איזה שבוע, משהו כזה. שמח להיות איתכם, מקווה שנהנית. תודה רבה, הנסיעה בטנק הייתה סיוט. כן, טוב שהיא נגמרה, אבל תודה ששמרת. אנחנו נהנים ממנה, ניפגש שיגמר בחוץ. אני לא יודע מאיזה דברים אתם נהנים. מי לעשות את זה, ומה שצריך לעשות. שרקוח. עליכם. שרקוח, תודה. טוב, נראה שהחבר'ה פה מרוצים מהאירוע, מרוצים, שלמים עם האירוע, נחושים, רוצים להשלים את המשימה, מבינים למה הם פה, כולם מבינים למה הם פה ומה הם צריכים לעשות, ובעזרת השם שיעשו את זה כמו שצריך ושיחזרו שלמים ובריאים הביתה.